כן, אריאל שיימן יכול לחשוב בפירוש על להישאר ולשרוד בליגה. עברנו למגרש בנשר, אנחנו בדקה הרביעית עם 1-0 לזכות הפועל פתח תקווה. שער של וואיב חביבאלה מהפועל פתח תקווה. זה נראה טבעי, לגיטימי, הכל בסדר, עד שבא עירוני נשר. ולאחר 1,187 דקות, לואיז דומארנה קובע 1-1, נשר סוף סוף כובשת, יופי של שער של נשר שממשיכה לתקוף, ובן לוי קובע 2-1 לזכות עירוני נשר. עידן ברון מכיר היטב את הפועל פתח תקווה, הוא אימן את הפועל פתח תקווה בליגת העל, הוא חשב לנצח, לא כך חשב נס זמיר שמאזן.